תתחילי. קדימה. ככה זה עולה. עוד פעם. קדימה. הצידה, ככה זה עולה. עכשיו תגידי לי רגע. שמים את הסרט הזה לדן, נכון? דן, מה זה מתגעגע לך? צ'יקי, חבל על הזמן. את יודעת שהוא יבוא בחודש הבא? כן, תעלי סיפרה. נו, ומה את כל הזמן אומרת לי על דן? שמה? שאני מתגעגעת אליו. למה את במיוחד מתגעגעת? שהוא מרים אותי על הכתפיים. שהוא מרים אותך על הכתפיים, ולמה עוד? ואיך הוא קורא לך? סרולי. קורא לך סרולית? מה זה השם הזה, הסרולי כזה? מאיפה הוא המציא אותו בכלל? לא יודעת. תגידי, ומה תרצי לעשות איתו כשהוא יגיע? אני תרצה לשחק איתו. במה? במחבואים. את יודעת שאיך שהוא יגיע, כנראה גם כן תגיע לנו התינוקת החדשה. באותו יגיע... יום? לא יודע אם באותו יום, אבל כשהוא יגיע זה יהיה פחות או יותר בזמן שאנחנו אמורים, שאמא אמורה ללדת. אז זה יהיה מאוד נחמד, נכון? שגם דן יבוא וגם תהיה לנו תינוקת חדשה. תספרי לדן תספרי לו שאת בכיתה א' כבר, אני לא בטוח שהוא יודע. הוא יודע. הוא יודע שאת בכיתה א'? איך הוא יודע? כי הוא יודע. ונכון, גם אתמול ראית את התמונות שלו? שהוא קופץ באוויר עם הערים היפים וזה. נראה לי הוא עשה חיים, דן, מה את אומרת? מה עוד יש לך להגיד לו, לספר לו? אני מתגעגעת אליו. ואת שלכי לו נשיקה. מה? שלכי לו נשיקה.